אוקיי, לא מצאתי שום דבר ב-Search and Destroy that fucking store, אבל אני ממשיכה לחפש לך מתנה, ופתאום ראיתי כאן מקס ברנר. כמה נחמד. זה הוויליג'. סתם קצת וויליג' אטמוספיר. חול מגניב פה, לא הייתי יכולה לגור בו. אבל יקר פה ברמות. הבנתי שיש כאן איזו חנות מגניבה שאני יכולה לקנות לך שם איזה משהו. שלחו אותי לכאן, אז אני אמשיך בחיפושים. אני אמשיך בחיפושים, ועוד מעט אנחנו הולכים ל-Union Square לפגוש את לורנצו. אז ביי בינתיים.